שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון הדרכה של DJI Spark מחברת בנדה. הספארק הוא רחפן הסלפי המתקדם בעולם, ומדובר ברחפן הקטן ביותר של DJI שמתאים לכף ידינו. הרחפן מגיע ללא זרועות מתקפלות, אך עדיין שומר על גודל שמאפשר לנו להתנייד איתו בצורה נוחה מאוד. הספארק הוא רחפן מאוד יציב, הוא משתמש בטיסה באזורים פתוחים במערכת GPS כפולה, על מנת לייצב את עצמו. הטסה בתוך מבנים סגורים הוא משתמש במערכת ה-VPS, המערכת התחתית, למעשה, שמורכבת מחיישנים של מצלמות ואינפרה אדום, ומייצבת את הרחפן בחלל האוויר גם במקומות סגורים. בנוסף לכך, יש לרחפן מערכת קדמית נגד התנגשות. היא גם מבוססת על האינפרד, ומגינה על הרחפן מפני מכשולים. המצלמה של הרחפן מוקמת על מייצב גימבל, גימבל שהוא בעל שני צירים, ומאפשר לנו צפייה והקלטה חלקה. איכות המצלמה 1080p עם 30 פריים פר סקנד בצילום וידאו ו-12 מגה פיקסל בצילום סטילס. כמו כן, יש לה רחפן סוללה של 3 תאים בנפח 1480 מיליאמפר עם זמן טיסה מוצהר של 16 דקות. החבילה הבסיסית מגיעה עם רחפן ואיתו סוללה אחת ומטען. השליטה ברחפן נעשית בשני דרכים. הראשונה היא בעזרת תנועות ידיים, הרחפן מזהה את פני המטיס ותנועות יד מסוימות, הוא מסוגל לזוז ולצלם בהתאם לתנועות האלה. השליטה השנייה היא באמצעות הסמארטפון או הטאבלט על ידי חיבור לווי-פיי שלהם. הוא מאפשר לנו הטסה לגובה של 50 מטר ומרחק עד 100 מטר. ההפעלה של הספארק מתבצעת על ידי לחיצה קצרה ולאחר מכן ארוכה. זה מתבצע בחלקו האחורי. לאחר מכן הרחפן ישמיע צליל הפעלה. בשלב זה ניתן לבחור בין הפעלה על ידי תנועות ידיים או על ידי האפליקציה. על מנת להתחבר, יש להיכנס להגדרות האינטרנט האלחוטי בסמארטפון או בטאבלט שלנו. אנחנו מאתרים את הספארק ומחפשים את הסיסמה על גבי הקופסה או בתוך תא הסוללה. לאחר שהתחברנו, ניתן לפתוח את האפליקציה ולהתחיל להטיס את הרחפן. השליטה היא באמצעות אפליקציה DJI Go, היא מאפשרת לנו לצפות בשידור מהמצלמה, להגדיר לרחפן פרמטרי בטיסה ולהטיס אותו באמצעות ג'ויסטיקים וירטואליים על המסך. לאחר שהתחברנו בפעם ראשונה, עלינו לבצע קיול, וזאת נעשה על ידי כניסה להגדרות, הגדרות הרחפן, סנסורים וקיול של המצפן, קמפס. אני אעשה את זה בשטח פתוח ולא בקרבה של מבנים התחתיים או כל מתכת שהיא. לאחר שהפעלנו את הקיול ברחפן, נבצע סדר פעולות. הסדר הוא סיבוב של הרחפן בצורה מאוזנת 360 מעלות, עד שהאור האחורי מתחלף לנו לצבע ירוק. לאחר מכן, בצורה אנכית, נוריד את המצלמה כלפי מטה ונסובב את הרחפן עד שהאור הירוק נעלם. זהו קיול המצפן. כמו כן, ניתן לשלוט על כיוון המצלמה למעלה ולמטה בעזרת הטיית הטאבלט או על ידי נגיעה רצופה במסך והזזה של האצבע למעלה ולמטה. המראה והלחיטה נעשים באופן אוטומטי על ידי כפתור באפליקציה. במקרה ויש לנו נתק בשידור, הרחפן יחזור לבדו אל נקודת ההמראה. קיימים מספר מצבי טיסה חכמים. קוויק שוט, הרחפן מבצע פעולות צילום וידאו אוטומטיות למשך 10 שניות. אקטיב טרק, הרחפן מקבל הוראה לעקוב אחרי אובייקט נייד ועושה לו את על ידי שימוש במצלמה ללא שום מתקן פיזי נוסף על האובייקט הנעקב. טאפ פליי, נגיעה בנקודה במסך תגרום לרחפן לטוס לאותה נקודה תוך שימוש בחיישני קרבה למניעת התנגשות. מצב חצובה, טרייפוד, מעט את הרחפן למהירות של כ-4 קמ"ש לכל כיוון ומאפשר טיסה יציבה יותר במקומות צפופים. מצב מחוות, ג'סטר מוד, מאפשר לבצע את אותן פעולות של הרחפן על ידי הוראות בתנועות ידיים מיוחדות. מאפשר צילום סטילס או וידאו, מעקב אחרי המטיס ועוד דברים. בנוסף לחבילה הבסיסית, ניתן לרכוש חבילת פליימור קומבו. מגיעה עם תיק נסיעה, שלט, סט פרופלורים ספייר, סוללה נוספת, מטען מפצל לטעינה של 3 סוללות ומגני פרופלורים. שימוש בשלט מאפשר להטיס את הרחפן עד למהירות 50 קמ"ש ולטווח טיסה של עד 2 קילומטר. תודה שצפיתם בהדרכת DJI Spark של בנדה.